שלום יעקב, קרופיס, קרופיס אינסטלציה. כשמחברים צינור שקע-טקה, צריכים לשים לב לכמה דברים. זה נראה פשוט, וזה כן פשוט, אבל אם אתה לא מחבר זה נכון, אתה יכול לגרום לסתימות ולנזילות. למה? האטם הזאת, אתה שם פה בראש, במחבר פה, ואם אתה לא מחבר זה נכון, אתה מכניס את החיבור הזה, יכול להיות שהאטם הזאת תברח מהמקום, ככה, אוקיי? ואז לא יהיה אטימה מלאה, ויהיו נזילות, ויכול להיות שזה יברח אפילו יותר, וזה יצא ממש בחוץ, לתוך הצינור, ככה שכשאתה מוריד מים, יתקע דברים בתוך הצינור. אז איך מחברים את זה נכון? קודם כל, אתה שם את האטם בכיוון הנכון, יש שני צדדים לאטם. איפה שיש את השיפוע, זה צריך להיות איפה שאתה מחבר את הצינור. דבר שני, אתה חייב לשים משחת החלקה. זה מאוד מאוד חשוב. אתה שם את זה על ה... לא יותר מדי. אתה שם את זה על האטם. אתה מורח את זה. כי בלי זה מאוד קשה לשים את החיבור, וזה יכול להיות שהאטם יברח. ומאוד חשוב לשים לב, אם אתה חותך את הצינור, בסוף, אחר כך אתה צריך לעשות לו שיפוע של 45 מעלות, ככה שאתה יכול להכניס את הצינור בקלות. כי אם אתה לא עושה ככה, אתה תדחוף את האטם. מקווה שנהנתם, מקווה שלמדתם, יש לנו עוד הרבה סרטים, אתם מוזמנים לבדוק ולראות אותם. יום טוב.